כולנו שמענו על וירוסים ועל חיידקים, אבל אם ידעתם שגם לחיידקים יש וירוסים? לווירוס של החיידק קוראים בקטריופאג', או בקיצור פאג'. המעבדה שלנו חוקרת את חיידק הליסטריה. בחיידק זה קיימת תופעה מעניינת, אבל לא רק שהפאג'ים לא פוגעים בליסטריה, אלא הם גם עוזרים לו לשרוד בתוך גוף האדם. תוצאות המחקר שלנו מראות שאנטיביוטיקה יכולה להעביר את הפאג'ים בליסטריה ממצב בו הם עוזרים ותורמים לה, למצב בו הם פוגעים והורגים אותה. מחקר זה תורם להבנת מערכת היחסים בין פאג'ים לחיידקים, וזה מהווה חלק משמעותי בפיתוח שיטות להתמודדות עם חיידקים עמידים לאנטיביוטיקה. חיידק הליסטריה הוא קטלני ביותר מבין החיידקים המועברים במזון. בגוף האדם, הליסטריה מסוגלת לברוח ממערכת החיסון. יכולת זו מתאפשרת באמצעות התנהגות ייחודית של הפאג'ים בגנום הליסטריה. בדרך כלל, לפאג'ים יש שני מסלולי חיים. המסלול הראשון, הקטלני, או בשפה המדעית, הליטי, גורם למוות החיידק ולשחרור של פאג'ים נוספים. המסלול השני, הליזוגני או הרדום, לא גורם למוות החיידק. כשהחיידק נמצא בסכנה, אם נפגע לו ה-DNA או שאין לו מזון, פאג'ים בחיידק יכולים להציל את עצמם ולעבור מהמצב הרדום לקטלני. אפשר לדמות את החיידק לסירה ואת הפאג'ים הרדומים למפליגים. כאשר הסירה תעלה על סרטון ותתחיל לטבוע, המפליגים נוטשים אותה ומחפשים סירה אחרת. כשהפאג'ים בורחים מהסירה, כלומר עוזבים את החיידק הגוסס, הם גורמים למותו. המעבר מהמצב הרדום לקטלני נקרא אינדוקציה. במחקר בדקנו עם שתי אנטיביוטיקות מסוימות יפעילו את אינדוקציית הפאג'ים בליסטריה. להפתעתנו גילינו שלא רק ששתי האנטיביוטיקות הובילו לאינדוקציית הפאג'ים, המוטציה ללא הפאג'ים הייתה עמידה לאנטיביוטיקות. כלומר, לא האנטיביוטיקות הן אלו שגרמו למוות של הליסטריה, אלא הפאג'ים עצמם. החשיבות של המחקר היא בהבנת המערכת היחסים שבין הפאג' לליסטריה, אבל כמובן גם בהבנת כיצד התנהגות של הפאג' יכולה לסייע לנו בהתמודדות עם חיידקים, במיוחד אלו שעמידים לאנטיביוטיקה.